שלום יקירותיי, מה שלומכן? כמו שהבטחתי, למרות שהשבוע לא נפגשנו למפגשי כתיבה שקטים, הבטחתי תרגיל ואני רוצה לשלוח אתכם ככה לסוף השבוע עם איזושהי הזמנה לכתוב. ובסוף השבוע אני הרבה פעמים לוקחת לי כמה דקות ככה כדי להסתכל על השבוע, במיוחד אם הוא שבוע עמוס כמו שהיה אצלי, ככה שבוע של המון עבודה וספרים שאני עורכת וכל מיני דברים שקרו ככה, פרויקטים שנכנסו. ואני הולכת להציג בפניכם 3 אופציות לחקירה ככה של איך היה לכם השבוע. אני רוצה שתתחילו מלשאול את עצמכם, ואת השאלות שאני ככה מציעה פה אני גם אשלח לכם כתובות. מה הפתיע אתכן השבוע? מה קרה השבוע שאם אתם הולכות ליום ראשון, לא ציפיתם שיקרה? מה קרה? תתארו לעצמכם ותנו לעצמכם להיכנס אל הרגע הזה ולספר אותו. כשאנחנו מתעדות ונותנות תוקף לדברים שקרו, אנחנו מתפתחות, אנחנו לומדות מהדבר הזה. ואני רוצה דווקא בשאלה השנייה שאני אשאל אתכן, לשלוח אתכן דווקא לא לדברים הגדולים שקרו לשבוע, לא לאירועים המרכזיים, אלא דווקא לשאול איזה דבר קטן, זניח, ממש פצפון, קרה השבוע, שאחרי שהוא קרה, למדתן ממנו משהו. נפלה לכן איזו תובנה, הרגשתן בעקבותיו משהו אחר. יש כל כך הרבה רגעים בתוך השבוע שהם כאלה, רגעים שהם כביכול הכי יומיומיים, הכי אנחנו לא שמות לב אליהם, אז דווקא עכשיו דרך הכתיבה בואו נשים לב אליהם. מה למדתם מהדבר הזניח הזה שקרה השבוע? והשאלה השלישית שאני משאירה אתכן איתה, היא פשוט מאוד ללכת אינטואיטיבית ולשאול את עצמכן, איך אתן מסכמות לעצמכן את השבוע שחלף. אז אלה 3 דברים שאתן יכולות לגשת איתם אל הכתיבה. מה הפתיע אתכן השבוע? איזה דבר זניח וקטן וכאילו יומיומי קרה השבוע ודווקא לימד אתכן משהו חדש? ואיך אתן מסכמות לעצמכם בכללי או בצורה הכי פרטנית את השבוע שחלף? קחו לעצמכם 10 דקות, 5 דקות, 20 דקות, כל אחת עם הזמן שיכולה להשקיע בזה. וזה עושה לנו קצת להיכנס לתוך הסוף שבוע עם איזושהי תחושת נשימה, תחושת רווחה. ניפגש גם בשבוע הבא, אני מקווה שנצליח לתאם כמה מפגשי כתיבה שקטים כאלה, ובינתיים אני מזמינה אתכן גם לקבוצה של משכימות קום, ימים שלישי ושישי ב6:30 בבוקר, וזה ללא עלות, וגם למועדון הכתיבה שקורה בימי חמישי, וזה סשן של שעה איתי בזום, באופן קבוע כבר 7 שנים, ואפשר להצטרף לתוך הקבוצה הזאת, ואני מזמינה אתכן, אתן יכולות לשלוח לי הודעה, ואני אחבר אתכן לכל מה שצריך. נתראה בשבוע הבא, יאללה, לכו לכתוב.